העיקר לי איזה משחקי הכיף, והיום אני אמר אתכם משחק מאוד מאוד נחמד, שתיהנו לשחק שוב ושוב, דרפטוזאורוס. מה זה השם הזה? איזה שם מוזר. מי שראה סרטונים קודמים שלי, הסברתי בשבעת הפלאים ובסושי גו, שיטת משחק שנקראת דרפטינג, שבו מחליפים את הקלפים כל פעם עם השחקנים לידינו. פה המשחק הזה עובד באותו צורה, רק אנחנו לא מחליפים קלפים, אלא כל פעם אנחנו מחליפים דינוזאורים עם השחקנים שלידינו. שיטת המשחק הזאת מצוינת, בגלל שאין תור. כולם משחקים סימולטני, בו זמנית, מה שהופך את המשחק ליותר כיף ויותר קצר. המשחק הזה בסך הכל לוקח 15 דקות, והוא כיפי, ממש. יש שתי דרכים לשחק אותו, יש לו הרחבות נחמדות, אני אסביר את הכל בסרטון. זה משחק מחשבה שאני אצטרך לחשוב קצת קדימה, על מנת להשיג את מרב הנקודות. כרגע אין את המשחק הזה בעברית, אז תמצאו לינק לאמזון בתחתית הסרטון. המשחק מתאים מגיל 8, 2 עד 5 שחקנים. בטח יעבור פה עכשיו דינוזאור. בוא נראה איך משחק. בוא נראה איך משחקים. דרפטוזאורוס. המשחק נצטרך לשים את הדינוזאורים במקום הכי טוב בגן החיות שלנו, כדי שנוכל למקסם את הנקודות. למי שיהיה הכי הרבה נקודות, ינצח. לצורך הכנת המשחק, כל שחקן יקבל את הלוח שלו, שבו בעצם זה גן החיות של הדינוזאורים. עוד מעט אנחנו נראה כל אזור מה הוא נותן, על מנת לקבל נקודות. והדבר הכי חשוב בעצם זה הדינוזאורים. אם אנחנו 5 שחקנים, אנחנו נשתמש בכל הדינוזאורים שיש בקופסה. אם אנחנו 4 ו-2 שחקנים, אנחנו נוציא שני דינוזאורים מכל סוג, וב-3 שחקנים, 4 דינוזאורים, את כולם אנחנו נשים בתוך השק. השחקן הכי צעיר מתחיל, והוא מקבל את הקובייה, וכל שחקן לוקח לעצמו 6 דינוזאורים מתוך השק, בלי שאף אחד יראה. ושם אותו אצלו. זהו, אנחנו מוכנים לשחק. מהלך המשחק. השחקן הראשון זורק, לוקח את הקובייה ומטיל אותה. מה שיוצא בקובייה, הוא קובע על שאר השחקנים איפה הם שמים את הדינוזאורים. מה שנחמד שזה תורכם, זה לא חל עליכם. אתם יכולים לשים איפה שאתם רוצים בגן החיות. אז בואו נעבור קודם כל על המקומות שיש לנו בגן החיות. איך משיגים נקודות. אוקיי, אז יש לנו כאן מקום נחמד שאתם רואים סימן של שווה. זה אומר שכל הדינוזאורים שאני צריך לשים, הם צריכים להיות מאותו סוג. אתם רואים, כל דינוזאור שאני אשים נוסף, יגדיל לי את מספר הנקודות. אוקיי, נגיד שבסוף המשחק יהיה לי כאן 3, אז אני אקבל 8 נקודות מהכלוב הזה. בכלוב הבא, לא משנה איזה דינוזאורים אני אשים, אני אקבל 7 נקודות, בתנאי כמובן שיהיה לי בסוף המשחק 3 דינוזאורים. זה ממש ההפך מהכלוב הראשון שהסברתי לכם, לא שווים, לא דומים. אוקיי, אני פשוט צריך לשים דינוזאורים שונים. אוקיי, שימו לב, נגיד במקרה הזה אני אקבל 10 נקודות. פה יש לנו זוגות. אם הצלחתי לשים זוג של דינוזאורים, אתם רואים נגיד שמתי 2 צהובים, 2 ורודים, אז על כל זוג אני אצליח, אני אקבל 5 נקודות. דרך מצוינת להשיג נקודות. ויש לנו כאן את הכלוב הזה, שבמידה ויש לי רק דינוזאור אחד מאותו סוג, אוקיי, נגיד במקרה הזה צהוב, אני אקבל 7 נקודות. אוקיי, זאת אומרת שאם זה לא יהיה, אז אני אקבל 7 נקודות. ונשארתי עם הכלוב האחרון, שהוא בעצם המלך. אם יש לי הכי הרבה דינוזאורים מאותו סוג, מבין כולם, מבין כל השחקנים, אני אקבל 7 נקודות. חוץ מזה, הגן חיות מחולק לכמה חלקים, זה מה שאומר כאן בעניין של הקובייה. אוקיי, יש לנו כאן את האזור של הבית קפה, אתם יכולים לראות פה את הסימן של בית קפה, זה אומר שהנחל מפריד בין החלק השמאלי לחלק הימני. אם יוצא בית קפה, כל שאר השחקנים, לא המטיל, חייבים לשים באחד הכלובים האלה. אם יוצא לנו את ה... שירותים, שזה גבר ואישה כזה, הנה זה, אז אנחנו נשים בצד הימני של הלוח. אם יצא לנו את האזור עם היער, אז
אתם יכולים לראות שיש פה יער, פה בשלושת העליונים האלה, אוקיי? הם גם צבועים בצבע אדום, אז חייבים לשים באחד משלושת אלה. אם יש לנו את האזור הסילאי, אז אנחנו נשים בה אחד הכלובים הסגולים. נשארו עוד שניים. פה, מקום שאף פעם לא שמתם, אוקיי? אם נגיד יש לי כאן ויש לי פה, אז אני אהיה חייב לשים במקום שאף פעם לא שמתי, אז אני יכול לשים פה. ואחרון, זה מקום שאין טירקס, אוקיי? טירקס זה הדינוזאור האדום, ושימו לב שהוא גם נותן לי אקסטרה נקודה על כל אחד שיש לי. אז אם כבר שמתי פה, זה אומר שאני לא יוכל לשים דינוזאור הבא פה, כי יש פה טירקס, אז אני אהיה חייב לשים אותו במקום אחר. אם אין לי איפה לשים דינוזאור, תמיד אני יכול לשים בנחל, ואז הוא ייתן לי נקודה על כל דינוזאור שיהיה כאן. המשחק נקרא דרפטוזאורוס, בגלל שהמכניקה של המשחק הוא דרפטינג. ואם אתם שמעתם מסרטונים אחרים שאני מסביר על דרפטינג, אז בעצם אנחנו לוקחים את הדינוזאורים שלנו, אנחנו בוחרים אחד, אוקיי? נגיד השחקן הראשון הטיל את הקובייה, ואמר לכל השחקנים לשים את זה על עץ, אוקיי? ואז אני בוחר מאחד הדינוזאורים שלי איזשהו אחד, אני יכול לשים הרי בכלובים האדומים, ובוא נגיד שאני אשים פה, אוקיי? סיימתי, אני מעביר מיד ליד לשחקן משמאלי. שחקן משמאלי נגיד שם ומעביר הלאה, והשחקן הבא שם, וכמובן שהשחקן הראשון לא חייב להקשיב לקוביה, הוא יכול לשים איפה שבא לו, והוא שם פה, והוא מעביר אליי את הדינוזאורים. אני כמובן מראה את הדינוזאורים, במשחק אתם לא אמורים, אבל רק בשביל ההסבר אני עושה את זה. יש, אני שני, אני תורי עכשיו לזרוק, יצא בית קפה, כולם צריכים להקשיב לקוביה שלי, שחקן הזה שם, כמובן שאין תור, כולם משחקים סימונטני ביחד. ואני לא צריך כמובן להקשיב לקוביה, אני יכול לשים איפה שבא לי, ואני ממשיך לעבוד על הדינוזאור אותו דבר. סיימתי את הסבב, אתם יכולים לראות שבכל גן חיות יש שישה דינוזאורים, כל אחד שם אותו בצורה שהוא רוצה, ואנחנו עוברים לסיבוב השני. בסיבוב השני אנחנו כמובן ניקח שישה דינוזאורים כל אחד, ונעשה את הסבב הזה. סיימנו את הסיבוב השני, ובכל גן חיות יש כרגע 12 דינוזאורים, ואנחנו בשלב ספירת הנקודות, ואנחנו נעבור מקום מקום, אוקיי? בגן חיות הזה הוא הצליח להביא 3 חולים, אז יש לו 8 נקודות, ועוד 7, ועוד 10, ועוד. הוא לא הצליח שהוא יהיה לבד, כי יש פה טירקס, אז זה הוא לא קיבל נקודות בכלל. ופה הוא גם כן לא הצליח לעשות זוג, אז על זה וזה הוא לא קיבל נקודות. אבל יש לו עוד נקודה על כל טירקס. אז 10, 25, 27 נקודות. אוקיי, נראה גן חיות נוסף. פה הוא הצליח לעשות 12 נקודות, ועוד 3, 15. הוא באמת יש לו הכי הרבה צהובים מכולם, נבדוק את זה באמת, כן, אז עוד 7 נקודות, 19 נקודות. פה הוא לא הצליח לשים 3 דינוזאורים, אז הוא לא קיבל נקודות, פה הוא לא הצליח לעשות זוג, וגם את זה הוא לא הצליח, אז זה מספר הנקודות. כמובן שמי שיהיה לו הכי הרבה נקודות, זהו, משחק מאוד קליל וזריז, ובואו ננסה להכיר עכשיו את הצד השני של החורף. אוקיי, אני הפכתי את הלוח, זה קיץ, וזה הצד של החורף, ויש לנו כמובן כלובים חדשים, אחרים, ויותר מעניינים, אם בא לכם לגוון, זה משהו טוב. אוקיי, עדיין אנחנו מקבלים עוד נקודה על הטירקס, אתם יכולים לראות פה. יש לנו כאן את המקום שהיה שווה, רק הפעם, אנחנו עושים פעם דינוזאור כזה, פעם כזה, פעם כזה, פעם כזה. אוקיי, שניים שהם פעם כזה, פעם כזה, וזה הדרך שלנו להשיג נקודות. אוקיי, גם פה יש לנו את הזוג האוהבים, רק בצד אחד צריך להיות נגיד צהוב, וגם בצד השני צהוב, וככה נקבל 6 נקודות הפעם. אוקיי, כי הם בכלובים שונים, אבל הם עדיין כאילו יש להם דרך להתפגש. יש לנו פה מקום נחמד שאנחנו שמים דינוזאור שבסוף בסוף המשחק אנחנו פשוט יכולים לקחת אותו ולשים אותו איפה שאנחנו רוצים. זה מאוד מאוד נחמד ועוזר. ויש לנו פה את הפירמידה, שרק מהפירמידה אתם יכולים להשיג 21 נקודות אם תמלאו אותה. אני לא יכול, אני חייב לשים, אתם רואים יש כאן לא שווה,
אוקיי? אז זאת אומרת, פה, פה וכאן, הדינוזאורים צריכים להיות שונים לגמרי. אוקיי? אם שמתי נגיד פה כתום, פה צהוב, פה אני יכול לשים עוד פעם צהוב, כי זה לא קשור. פה ופה צריך להיות שונה מלמעלה, וגם אחד ליד השני צריכים להיות שונים. וככה מטפסים למעלה, ויש לנו פה ממש משהו נחמד שאני מאוד אוהב אותו, שאני אקבל שתי נקודות על דינוזאור שאני אשים כאן, שיש לה שכן שנמצא מימיני. אוקיי? אם שמתי כאן למשל את הדינוזאור הכחול, והשחקן לידי יש לו שלושה כאלה בחגן חיות, אני אקבל שש נקודות. אפילו קראנו מקרה אתמול שמישהו היה לו חמש דינוזאורים לשכן, והוא קיבל על זה 10 נקודות, זה מטורף, ככה עוברים את ה-40 נקודות. אדיר. אז זה מאוד חמוד. זה המשחק דרפטוזאורוס, קל מאוד ללמוד אותו, וגם לוקח כמה דקות לשחק אותו. זה מושלם לפני ארוחת ערב, או לפילר, לפני משחקים גדולים, להכניס לעניינים, כי הוא קליל ונחמד, ואפילו תמיד עושים עוד אחד. המשחק הזה, מרוב שהוא הצליח, אפילו הוציאו לו שתי הרחבות, אוקיי, על דינוזאורים. מעופפים, אתם רואים, זה מתחבר לפה למעלה, ודינוזאורים ימיים, אוקיי, זה מצטרף לפה למטה, זה מוסיף עוד עניין, עוד דרך להשיג נקודות, אם בא לכם, אם אהבתם, זה מאוד נחמד, וכיף, ואת הכל אתם יכולים למצוא באמזון, במחיר מאוד שווה, אז דרפטוזאורוס, איזה כיף של משחק. אני מזמין אתכם להירשם לערוץ, ותכירו ככה עוד משחקי קופסה מוצלחים, והמלצות, תעשו לייק לסרטון שיגיע עוד אנשים, נראה בסרטון הבא, ביי.